בגדול, מה שדיברנו בפעם הקודמת, אנחנו מדברים הרי על על המאמר של האור הדמיוני המדמם, וראינו שהרב הנזיר מסביר בפרק ה' מהאור הדמיוני המדמה, שהטעם שבתורה הפנימית יש לנו איזה ריבוי של אמצעים, זאת אומרת, דברים שמתווכים בין האל לבין המציאות, הטעם הוא לא מאיזה סיבות פילוסופיות יבשות, מאיך מהאחד יוצא ריבוי, או בשביל להבחין, או לפי הלשון של הרב הנזיר, זה צורך הלאת אותו ברוך הוא על עולמו, פרק ה', אלא זה נובע מתוך החיות האלוקית הבוקעת ועולה בריבויה. הסברנו שזה בעיה שהיא לא בשביל לתאר את המציאות, זה סיפור אונתולוגי, מה קיים, אלא בשביל, בניגוד לשתי השיטות הראשונות, מה קיים, איך מה אחד יש ריבוי, או איך האל נבדל ונעלה ונעלה מעל כל המציאות, אז אני מתאר את המציאות ואת היחס בין האל לבין ה... לא, אלא הכוונה היא ההכרה שלנו של האחדות, של האל. המטרה היא בשביל שאנחנו נכיר, לא בשביל לתאר את המציאות. בסדר? אז בשביל זה אנחנו צריכים את כל האמצעים, את כל המלאכים, את הספירות, את כל הדברים שמתווכים בינינו ובין האל. אני אגיד שספירות זה מתווך, אבל בגדול, זה הסיפור. ושאלנו שלכאורה זה בעיה, כי אז אני רוצה להכיר את אחדות האל, אני רוצה להכיר את האל, אז אני יוצא מחוץ לכאן למעלה אדומים לחדר, ואני פוגש את המלאכים ואת הספירות, ואז דרך זה אני מכיר את האל. מה התועלת? ואם אני אומר שזה באופן תיאורטי, אני מספר שיש המון, יש אין סוף או לא אין סוף, יש ריבוי אדיר של דברים שמתווכים בינינו ובין הקדוש ברוך הוא. אז מה, זה יגרום לי להכיר את האחדות של האל? אם זה תיאור, דבר תיאורטי, אז אני אגיד שהקדוש ברוך הוא אחד וזה מספיק לי. אם זה לא דבר תיאורטי, זה דבר מעשי, אז איך אנחנו מכירים את אותם אמצעים? איך אנחנו מכירים את אותם מלאכים? נניח שנבין איך הם גורמים לי להכיר את האחדות של האל, אבל איך אנחנו פוגשים אותם בכלל? זאת אומרת, אנחנו מדברים כאן על איזה מפגש בנבואה. השאלה אם זה רק נבואה, אני לא יודע, אם יש את הדיבור של הקדוש ברוך הוא עצמו בנבואה, זה לא מספיק. או, הנה אני רואה שהעבירו לי את זה וגם אפשר להקליט. יופי. אז אני קודם כל אקליט. זה בעמוד ממחת. ספר. זה כבר מקליט. זה מקליט? כן, כן, איזה רקורדים. בסדר, אז אנחנו ניכנס לשיעור. עצמו, זהו, שר, ונעביר את זה, כן, יופי, עכשיו אולי אני אכניס לעצמי גם, אני אביא את זה, זהו, ונלך אחורה, פה, בוא נכנס פה, אז זהו, אז זה ה' תורת האמצעים, אז אמרנו שזה מתוך אחריות האלוהית, הבוקעת ועולה בריבויה. נכון? זה מה שהסברנו, שלשם זה מוצר וכו' וכו'. למה ברום הזה מוכר? אה, זהו.
זה בדיוק הדיון שלנו. אז בסופו של דבר, פעם הקודמת הכרענו, שמדובר על לא איזה משהו תיאורטי, אלא באמת מפגש. וראינו את זה מזה שהרב הנזיר דורש מפגש בקריאת שמה. לא מספיק לצייר ציורים. ראינו, והסברנו על זה שהרב הנזיר פוגש, מה קרה? ניתק? מה קורה? טוב. אתם רואים את זה? זה ניתק? תיכנס עוד פעם. מה? כן? אוקיי. בוא נעשה את זה של הסקרין שוב. הופה. זה שר. הופה. לא. רגע. רגע. עוד פעם. סטופ שר. עכשיו נעשה שר מחדש. זה. שר. יופי. בסדר? עכשיו רואים? יופי. טוב, אז בואו נמשיך. אז פעם הקודמת הסברנו שבאמת אפשר להבין לרב הנזיר שזה הוא מנסה להיפגש. וראינו שהרב הנזיר נפגש עם הקולות של הדברים. ולכן הוא נהג לשתוק וכל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, הסברנו שהצורך בשביל לשמוע אתה צריך באמת לשתוק, ולכן הרב הנזיר היה לו הנהגות מיוחדות של שתיקה, של ימים רבים בשנה שפשוט הוא לא דיבר בכלל וכו'. בשביל לנסות להיפגש באמת עם הקולות שיש במציאות, שהקולות האלה מסמנים את החיים של המציאות. אבל אנחנו לא מדברים פה על קולות, אנחנו מדברים כאן על אמצעים, על דברים, על מלאכים, נכון? רגע, אז בואו נראה. בסדר? אז אנחנו מדברים פה על אמצעים, על דברים. אנחנו לא מדברים כאן על קולות. זה, האמת היא שזה כל העניין של המאמר, האור הדמיוני המדמה, אורות, דברים שאפשר לראות אותם. אז בשביל זה אנחנו נכנסים לפרק ו'. עכשיו צריך להבין, פרק ו' הוא פרק קשה, ואחד מהשיאים לפי דעתי של הספר, אבל הוא מאוד ייחודי לספר הזה, לספר כל הנבואה. פרק ו', רוב הפרקים בתוך ספר כל הנבואה, תראו את גם ציטוט, זה בעצם מערכת של ציטוטים, בדילוגים ממקורות שבסופו של דבר מופיעים בהערות, אם לקחת את הספר אתה יכול אפילו לדפדף ולראות, ואפילו ציטוטים די מדויקים, והרב הזה בדרך כלל לא, מה? כן, כהערות בעצם הוא מפנה לציטוטים, ובפרק עצמו הוא מביא את הציטוטים בדילוגים, בקפיצות, והוא מתבטא דרך ספרים אחרים, במה שהוא רוצה להביע. הוא כמעט לא נותן יותר מאשר משפט אחד שלא תוך כדי הרבה ציטוטים. לא יודע אם הוא מצפה, אבל בגדול הוא משתמש כאן בלשון של אחרים, בלשון הספרותית של המחברים האחרים. כל פעם מקור אחר. הפרק הזה זה פרק שאין לו שום הפניות. אם תסתכלו למטה, אין לו הפניות. ולא רק שאין לו הפניות, הוא גם לא ציטוטים ממקורות אחרים. אמנם יש הרבה מקורות לפרק ונראה אותם, אבל הכל לשון של הרב הנזיר. וזה לא רק לשון של הרב הנזיר שבדרך כלל לשון פרוזאית רגילה. הלשון כאן היא לשון פיוטית, שנשמעת כמעט כמו הרב קוק. אבל של הרב הנזיר. זה לא ציטוט מהרב. דברים שלו עצמו. ובשביל להיכנס ולהבין מה שהוא אומר כאן, צריך לעמול די קשה. אבל אני חושב שיהיה לנו שכר בזה, כי בסופו של דבר זה אחד מהשיאים של הפרק, הוא מביע כאן דברים מאוד חשובים, עמוקים, יסודיים, שבסופו של דבר התפרטו בכל המאמר עצמו. אז צריכים לעבוד עליו לאט לאט ובנחת, בסבלנות,
ובעזרת השם נגיע לכאן לדברים, אני לא בטוח שנגיע לכל הדברים, כי זה דברים מאוד עמוקים, קשורים לדברים של קבלה וכל מיני דברים מהסוג הזה, וניכנס לתוך הדברים האלה לאט לאט. טוב, אז זהו, אז בואו ניכנס אליו. נקרא את הפרק. כל חוש, ריח דעת אלוקית, ריח דעת אלוקות צריך להיות, אין בלי מצב פיוטי, מוסרי ושכלי, הבוקע ועולה כגילוי. דרך אגב, זה מתאים לבוקע ועולה של תורת האמצעים. אז זה מה שמקשר, שניהם בוקעים ועולים. אור כבוד, רוח עז, עומק חוכמה, נהדר ומרומם, השונה בעיקרו מהניסיון הרגיל, מעלה נפש ורוח האיש לעולמות עליונים הקרובים לחיי אלוהים. חיות אישית קדושה, רוממה, מגלה לבחיר עם, לקדוש ישראל אור עליון, צפוי, הצפון מעיני בני אדם, אך האור הזרוע הקדוש איננו מוחלט בעיני החוכמה העברית כעצמות עליונה, אלא משל, אות, דמיון, אנלוגון, למה שלמעלה הימנו הבלתי נראה, הבלתי צפוי, הנקשב מתוכו באוזן הבינה כבנבואה. מובן? אפשר להמשיך הלאה? בואו, לאט לאט בואו נקרא, אני נלמד את הפרק הזה ונראה מה הוא אומר כאן. טוב, אז אפשר להתחיל לשאול עליו הרבה שאלות על הפרק הזה. מה בוקע ועולה? כפי דעתכם? כן, זה משהו שבוקע ועולה. מה? הדעת? או המצב? מצב פיוטי, מוסרי ושכלי, הבוקע ועולה כגילוי. אם זה הדעת, אולי זה היה בוקעת ועולה. יש לך ספר? אז בוא תביא אליו ספר, אז לפחות לא יהיה ספר. אין לך לא מחשב ולא ספר ולא כלום. פרק ו. מה? או זה לא אסור לעשות את זה מחוץ לקפסולות? אם מותר בקפסולות, כן. אוקיי. אז מה... כן. נו, אז מה אתם אומרים? מה זה? מה בוקע ועולה כאן כגילוי? אז דיברנו בפרק A שמה שבוקע ועולה כגילוי, אופה, מה קרה כאן? בפרק A זה החיות האלוהית הבוקעת ועולה כגילוי. נכון? מה שבוקע שם זה החיות. מה פה בוקע ועולה כגילוי? טוב. חוש ריח עולה. החוש ריח, אז זה היה צריך להיות בוקע, כן? אז מה? אז החוש ריח בוקע ועולה כגילוי. או המוצב הפיוטי והמוסרי. טוב, בואו נראה בהמשך. אור כבוד, רוח עז, עומק חוכמה, נדע אומר, השונה בעיקרו מניסיון הרגיל, מעלה נפש, רוח, נפש ורוח האיש לעולמות עליונים. אז יש לנו את הנפש והרוח של האיש, עולה, מעלים אותה לעולמות עליונים. אז מה זה זה? מה זה נפש ורוח של אדם? החיים שלו לכאורה, נכון? בסופו של דבר, נפש ורוח זה הצד של החיים שלך. אז בקבלה זה נפש ורוח, זה החלק היותר תחתון, יש אחר כך נשמה, זה חלק יותר עליון. אם אתה מתסתכל על קבלת הארי, אז יש גם נר נחה, יש ככה אחר כך חיה ויחידה. אבל נפש והרוח זה לכאורה נפשי, רוחי, זה הדברים שמחיים את האדם. אז נפש ורוח האיש עולה לעולמות עליונים, אז יש כאן איזה חיים שעולים לעולמות עליונים. אז אפשר להסביר שיש מצב של חיים, שהמצב הזה הוא בוקע ועולה כגילוי. אין חוש ריח של דעת אלוקים בלי איזה מצב מיוחד שבוקע ועולה כגילוי. ואז אותה חיות אישית, הרי הכל מדובר כאן על חיים, אותה חיות אישית, אותה רוח נפש, אותו מצב כנראה של חיים, היא מעלה, מגלה לבחיר עם, לקדוש ישראל, אור עליון, ופתאום בגלל שעלית לאיזה מצב חדש, כזה שהוא לא מצב רגיל, כי השונה מעיקרו, הניסיון הזה שונה בעיקרו מהניסיון הרגיל,
מדובר כאן שהדבר הזה שונה מהניסיון הרגיל. הבקיעה הזאת, היציאה הזאת מהניסיון הרגיל, מביאה את האדם פתאום לראות איזה אור עליון צפוי, שהוא בעצם אור שאפשר לראות אותו, אבל הוא צפון מעיני בני אדם רגילים כאלה שלא יצאו מהניסיון הרגיל. האור הזור הוא הקדוש, איננו מוחלט בין החוכמה העברית כעצמות עליונה, אלא משל, אות, דמיון, אנולוגון, אנולוגיה, כן? למה שלמעלה עמנו, הבלתי נראה, הבלתי צפוי, נקשר מתוכו באוזן הבינה כאלה נבואה. אז בואו אני, את מה שעכשיו אמרתי לכם, נסדר את זה בצורה כזאת, שתהיה יותר פשוטה, בסדר? אז מה מדובר חוש? יש חוש דעת ריח אלוקות, ויש איזו חיות אישית שקשורה לאותו חוש, שחש שהיא נמצאת באיזו עולמות עליונים הקרובים לחיי אלוהים, היא מגלה, החוש הזה מגלה אור עליון צפוי וצפון מבני אדם. הדבר הזה נקרא אור זרוע קדוש. התנאי להופעת שלו, אין בלי מצב פיוטי, מוסרי ושכלי. צריך להיות איזה מצב מיוחד. המצב הזה בוקע ועולה. מה בוקע? אור כבוד, רוח עז, עומק חוכמה נדר מרומם. וכל הדבר הזה, המצב הזה הוא שונה בעיקרו מהניסיון הרגיל. מה מתגלה? זה אור זרוע קדוש. הוא עצמו איננו מוחלט, אלא הוא דבר שמביא אותך להקשיב למשהו באוזן הבינה, למשהו שעליון יותר ממנו. בסדר, אז מי שעכשיו רואה את המצגת, אז באמת חילקתי את זה כאן לחלקים. מי שקורא בתוך הפר, כן. הרב, זה מתאר איזשהו מצב מסוים, או שזה מתאר אירוע מסוים? אני רוצה להבין מה בדיוק קורה פה. אז אפשר להגיד שיש אירוע שהביא אותנו למצב מסוים. האירוע הזה שפתאום אדם הגיע לאיזה מצב מסוים, הוא יכול לראות איזה אור. אז זה לא או מצב או אירוע, זה אירוע שבו האדם הגיע למצב מיוחד. הוא לא מתאר את זה כמצב קבוע לכאורה. אז החיות האישית הזאת, זה מצב של חיות. להגיד שזה מצב קבוע, אני יודע, אולי. אולי אפשר לתאר מצב קבוע כזה, אבל בסופו של דבר יש כאן איזה, אדם הגיע למצב הזה, אז לפני כן הוא לא היה שם, ועכשיו הוא כן שם. עכשיו אתה אומר, מי עכשיו הלאה, שהגיע לשם, אז הוא הופך אצלו קבוע. יכול להיות. אפשר להגיד שאחר כך יכול להיות באותה מידה שהוא הגיע, אחר כך הוא יכול לרדת מזה. בסדר? אתה צריך להימצא באיזה מצב מוסרי, שכלי ופיוטי, יש כאן שלושה תנאים, והתנאים האלה קשורים בשביל גילוי בסופו של דבר, המטרה הסופית לגלות את האור זרוע הקדוש. אז מה זה אור זרוע הקדוש? בוא נראה את זה במקומות אחרים, ואחר כך נחזור ונפרק את הפרק הזה ונתעסק איתו יותר, בסדר? אז בוא נראה מה זה אור זרוע הקדוש. אז זה, הספר אצלנו, הרי ספר כל נבואה מתחלק לשני חלקים, מה שמודפס אצלנו. הוא קורא לזה הרב הנזיר שני ספרים. ספר הראשון, הוא קורא לספר הראשון, הוא נקרא הספר הראשון יסודי הפילוסופיה הדתית בישראל, זה הספר הראשון יסודי הפילוסופיה הדתית בישראל, והספר השני יסודי החוכמה הפנימית. בסדר? אז הוא מתחלק לשניים, יסודי החוכמה הפנימית, יסודי הפילוסופיה הדתית בישראל. עכשיו פרק ב' של יסודי החוכמה הפנימית, אז מדובר כאן, זה בעצם ויכוח בין, אפשר להבין את זה כוויכוח בין גרשון שולם לבין הרב הנזיר לגבי מה המשמעות של תורת הסוד. יש, אפשר לראות ביומנים, שגרשון שולם והרב הנזיר קצת התעמתו ביניהם, זאת אומרת, הם נפגשו ביחד. אמנם שניהם היה להם פחות או יותר אותם, קורות חיים מאוד דומים. זאת אומרת, פחות או יותר באותם שנים הם למדו באוניברסיטאות של מערב אירופה, והם גם התעסקו שם בקבלה. ואחר כך הם עלו כמעט באותה שנה לארץ, כמעט. אני חושב שזה הפרש של שנה אחת. ופה בארץ הם נפגשו. הוא אף פעם לא היה דתי מאמין.
הוא אף פעם לא הגיע לזה. זאת אומרת, הוא בא ממשפחה מתבוללת לגמרי, והפך, הרגיש יותר קשור לעולם היהודי בגלל המחקר שלו. אף פעם לא עבר את התחום של להיות מאמין ולקיים מצוות. אולי מאמין, אבל לא לקיים מצוות. והרב הנזיר אף פעם לא יצא מתחום של להיות אדם יהודי מאמין. אבל יש ביניהם מפגש, והם נפגשים. וגרשון שוי מנסה להסביר לרב הנזיר איך ללמוד קבלה. ורב הנזיר לא מקבל את מה שהוא אומר, אז זה כמו שני יהודים זקנים כאלה, אתה יודע, שמתווכחים, ואין ביניהם איזה יחס כזה, שני חרשים. אבל יש כאן איזו תשובה לגרשון שוי. אומר הרב הנזיר, חוכמה הפנימית היא עיונית ומעשית כאחת, היא גם מעשית, היא זקוקה ליסוד העבודה, עבודת הקודש. המקובלים נקראו בעלי עבודה, בלימוד ומחקר הקבלה ותולדותיה לבד לא סגי. לא מספיק, מה שאתה עושה, שאתה חוקר, אתה לומד את התולדות של הקבלה וכולי, זה מה שגרשון שוי נעשה. ודרך אגב הרב הנזיר מביא אותו די הרבה פעמים בכל הנבואות, אבל בתור חוקר, שמסביר איזה ספר, מי כתב אותו ומתי ואיך, אבל לא תכנים. אתה חוקר, אתה בסדר. כן, וביומן הוא מספר עליו בתור חוקר מסתרות אחד. וגרשון שולי מדבר עליו שעסק בקבלה, אם אפשר לומר כן, כך הוא התייחס אליו וכו' וכו'. אז הרב הנזיר אומר לו, תשמע, אתה רוצה לספר לי מה זה ללמוד? אם אתה רוצה ללמד אותי מה זה לימוד קבלה, בסדר. אז אתה כנראה אחד שיש לו גם את יסוד העבודה, עבודת הקודש. השגת החוכמה הפנימית זקוקה לתנאים מיוחדים, מוסריים, סור מרע, מעשה טוב, הטהרה והקדושה. אז, אחרי שמגלים את זה, אז מתגלה אור הרזים, ליחידים המרומים את העולם. זאת אומרת, מה זה יחידים המרומים את העולם? אפשר לראות בכל החלק השני של התורה הפנימית, שהרב הנזיר עושה את ההיסטוריה של הגילויים החדשים שבהם מתגלה הספרות של הקבלה. כל פעם יש לך איזה מין קפיצה, איזה גילוי אליהו, משהו כזה, רשב"י היה לו גילוי אליהו, ואחר כך יש לך את הרייבד בבית מדרשו, שהיה לו איזה גילוי. ויש את הארי שהיה לו גילוי, והרמח"ל שהיה לו גילוי, והבית יוסף שהיה לו גילוי, וכל פעם הם משנים משהו, ומחליפים את העולם ואת ההתייחסות לתורת הקבלה. ואחר כך יש לנו את התלמידים שלהם שהם ממשיכים את האסכולה שלהם. בסדר? זה בעיקרון מה שקורה כאן בכל החלק הזה של החוכמה הפנימית. אז עכשיו אתה גרשון שולם בא מספר לי איך לומדים קבלה. אחרת מה שאני למדתי מרבותיי, מרמסון דמיר שלמדתי ממנו, מהרב קוק וכו' וכו', נכון? אתה מספר לי, אז כנראה לך אז כנראה היה לך איזה גילוי מיוחד, נכון? שאתה יודע עכשיו איך לומדים קבלה. אתה הולך עכשיו, אתה יחיד ושמרומם את העולם. אז רגע, אז יש לך אותם תנאים מוסריים, סור מרע, ועשה טוב, יש לך טהרה וקדושה, אתה עדיין לא מקיים מצוות. אז שתעשה את זה, ותקיים מצוות, ותגיע, תבין את האור, אור רזים, זאת אומרת, יהיה לך איזה גילוי חדש איך לקרוא את הקבלה, אז תחזור אליי, ותספר לי איך ללמוד קבלה. כל עוד זה לא ככה, אז אני לומד מרבותיי. טוב, אז זה סיפור גדול באמת מה ההבדל בין איך שהרב הנזיר מתייחס לקבלה לבין למה שגרשון שולם מתייחס לקבלה, ויש הבדלים תומיים, והאמת שכל העולם של לימוד הקבלה באוניברסיטאות בימינו מבוסס על גרשון שולם. אמנם יש, חלקו עליו תלמידיו ותלמידי תלמידיו בכל המון נושאים, אבל הבסיס הוא אותו בסיס פחות או יותר. מהי קבלה? מה? זה מעניין, אתה יודע, ניו אג' וכו'. אנשים אוהבים את זה. אנשים אוהבים את זה מאוד. זאת אומרת, יש המון דוקטורטים על קבלה. המון אנשים מתעסקים בזה. אנשים רוצים לדעת את סודות העולם. זה מעניין. זה מיסטיקה, אני יודע כמה אתם עושים את זה. כן. אתה יכול לחבות ולהדליק את המיקרופון? שומעים לא משהו. אני לא יודע, למה אתם חושבים שאם אני אחבא וידליק את המיקרופון ישמעו משהו? עכשיו שומעים יותר טוב? כן. אוקיי. מה? כי אני יותר קרוב למחשב. בסדר, נראה, נו, יאללה.
בגדול יש לי גם כאן מכשיר הקלטה, אז אני מקווה שהוא יותר טוב. אז בגדול גרשון שולם ורב הנזיר מסבירים אחרת איך לומדים קבלה, מהי קבלה, איפה היא נמצאת בתוך המישור של התרבותי וכו' וכו'. ויש כאן איזה ויכוח, אבל בכל אופן מה שרואים מכאן, שאור הרזים שעליו אנחנו מדברים בפרק שלנו, זה אותו אור הרזים שמתגלה לאותם יחידי סגולה, שפתאום יש להם יכולת איך להבין את הקבלה, איך ללמוד אותה בצורה מיוחדת. אז אם כאן הוא מדבר על תנאים מיוחדים, מוסריים, סור מרע ועשה טוב, מטרה והקדושה, אז אצלנו זה הרבה יותר משוכלל. יש אצלנו, מדובר כאן על מצב פיוטי, מוסרי ושכלי. יש איזה מצב מיוחד שאדם צריך להגיע אליו, שקשור במוסר, קשור בפיוט, זה לא מופיע בהמשך שם, ומצב שכלי מיוחד, אז הוא פתאום יכול להגיע לאור זרוע, אותו אור זרוע שמדבר עליו בפרק ב' והחוכמה הפנימית. בסדר? עכשיו, תראו, אנחנו בשיעור הקודם גם דיברנו על עוד משהו, ככה דרך אגב, ודיברנו על מה זה פילוסופיה דתית יהודית בהקשר של דוקטור מיכאל אברהם, בשיעור הקודם. הסברנו שמה שאנחנו רוצים לומר, שבפילוסופיה דתית יהודית יש איזו רוח מיוחדת. זה לא רק דיונים של לוגיקה והסקים שכליים, אלא שזה רוח מיוחדת. ואפשר להבין מהרב הנזיר, שכל תורת הקבלה עוסקת ברוח עצמה, לא בנגזרות של הרוח הזאת בלימוד של תורת הנגלה, לא בנגזרות של הרוח הזאת בלימוד של פילוסופיה דתית יהודית, אלא מנסה לאחוז ברוח עצמה ולהבין אותה. מין מקצוע כזה שמתעסק, מנסה לעסק באותו רוח, רוח הקודש הזאת, ולדבר עליה, ללמוד אותה, כמו שאדם בתיאוריה של מוזיקה, אני מנסה להתעסק עם מוזיקה, אדם חווה מוזיקה יפה, אז בתיאוריה הוא מנסה להסביר מה קורה שם בתוך המערכת המוזיקה. יש לך שם מהלכים הרמוניים, יש לך אקורדים, יש לך הרמוניה ומלודיה וכו' וכו' ומקצבים, ואני מפרק את זה לחלקים, ואז אני מבין מה קורה באיזה קונצרט גדול. יש לך תזמור וכו' וכו' וכו'. אפשר לפרק את זה לחלקים ולבנות את כל המערכת הזאת, אפילו לסרטט אותה על קל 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 בבטבים, לעשות פרטיטורה גדולה, עם כל כלי מה הוא מנגן, ואיך, ולנתח מה קורה שם ומה היחסים בין כל הכלים וזה וזה, ולבנות. אז בשביל להבין את רוח הקודש, יש לנו כאן איזה מקצוע. המקצוע הזה הוא עוסק ברוח הקודש. העניין הוא שלרוח הקודש אין תווים. ברוח הקודש, ככה את מסביר הרב הנזיר, זאת אומרת, ברוח הזאת, רוח הזאת שחורזת את עם ישראל, את גדולי ישראל, שדוחפים אותם לעסוק בפילוסופיה דתית, דוחפים אותם להגיע לחידושי תורה, המנוע הזה, אותם חיים שמחיים אותם לפעול את התחומי הקודש לאורך כל התקופות, ונניח בתקופה של הנבואה גם דחפו את האנשים להכין את עצמם לנבואה ולקבל את דבר השם וכו' וכו'. אז הקבלה עוסקת ברוח עצמה ומנסה להסביר איך היא עובדת, איך היא פועלת, את המהלך שבו הקדוש ברוך הוא מחיה את אותם כוחות של קודש בתוך העולם. זה נקרא רוח הקודש. הרוח זה הכוח שמניע, זה מה שנותן את האנרגיה של הפעולה של אותם אנשים שעוסקים בקודש. אז אנחנו רואים שאנשים עושים בקודש. אנחנו רואים שיש אנשים קדושים, אנשים שיצרו וכו' וכו'. אז זה נוצר ברוח הקודש. מה זה נוצר ברוח הקודש? שאותה רוח מיוחדת של עם ישראל הפעילה אותו, ואתה רואה שיש שם דברים שזה לא סתם איזה ניתוחים שכליים יבשים, אלא איזה מין משהו פנימי כזה הביא אותו לתוך להבנות האלה וכו' וכו'. אז תורת הקבלה עוסקת ברוח עצמה. מקצוע הזה שעוסק בזה. עכשיו, אם יש לנו במוזיקה, יש לנו תווים, ויש לנו, אפשר לסמן אקורדים, יש לך שיטות, שיטה אמריקאית עם ABC וכו' וכו', ויש לך שיטות איטלקיות
בתווים, דורי מפסו לה וכו' וכו', ואז אפשר לבנות את זה, אפשר לעשות המון המון דברים, יש המון כלים שאפשר להציג את המוזיקה, זה דברים שהתפתחו. אז גם בקבלה יש לנו כלים שאפשר להציג את אותה רוח. הכלים האלה זה מה שנקרא ספירות, מה שנקרא עולמות קבליים, מה שנקרא שמות הקודש, המילוי של השמות וכו' וכו'. כל הרכיבים שנמצאים בספרי הקבלה. זה הכלים שאיתם אתה מסביר. השאלה, עכשיו, התווים האלה, שאנחנו מדברים במוזיקה, זה דבר שנוצר בצורה הסכמית, היסטורית וכו' וכו'. אפשר אפילו לעקוב על זה, איך נוצרו התווים שאנחנו מכירים. ואפשר לראות שבעבר הרחוק, מוזיקה בכלל סידרו אותה בצורה אחרת. סידרו אותה על ידי מודוסים, אני יודע משהו כמו טעמי המקרא. טעמי המקרא זה גם כן סרטוט של איזה מוזיקה. וביוון העתיקה גם כן היה לנו משהו דברים כאלה. הבעיה היא שברגע שאין מסורת, איך בדיוק אומרים כל טעם, אז אין לך מה לעשות עם זה. זה אותו דבר, יש לנו סרטוטים שלמים על מוזיקה יוונית עתיקה מהתקופה הקלאסית, תקופה של הפילוסופים של יוון, ואנחנו לא יודעים מה לעשות איתם. כי אנחנו לא יודעים לשחזר את זה, כי אין לנו שום הקלטה איך עושים כל פעילות שם. אבל הטיווי שאנחנו מכירים זה דברים שהתפתחו בימי הביניים וכו' וכו' וכו'. אז אפשר לעשות עם זה הרבה. טוב, אז עכשיו, אז אנחנו מדברים כאן על איך נוצרו הרכיבים הקבליים, זה על ידי אותו אור זרוע קדוש. ואז אתה לא רק מקשיב פה לאיזה חיים, אתה גם מכיר כל מיני דברים שאתה יכול להצביע עליהם, ואיתם לתאר את אותה רוח. אתה יכול להצביע על עולמות, להצביע על ספירות, ולהסביר, ויש לך יחסים בין ספירות, וכל מיני מערכות שלמות שאתה יכול לבנות, ואתה יכול להצביע עליהם. אז זה דבר נראה. זה לא שמיעה. זה מונחים שאתה יכול להסתכל עליהם. ואלה הם אותם מתווכים, או איך הוא קורא לזה, הרב הנזיר, הוא קורא לזה בפרק ה', הוא קורא לזה אמצעים. אבל על מלאכים זה גם כן חלק מתוך המערכת הזו. אז עכשיו, לא. אז יש איזה מצב אישי מיוחד שאדם רגיל לא רואה. הוא לא יכול לצאת עכשיו מהדלת פה ולראות בחוץ מלאכים. זה לא עובד כך. אתה צריך, בשביל לצאת כאן מהדלת ולראות את המלאכים, אתה צריך להגיע לאיזה מצב אישי, איזה חיים מיוחדים שמחיים אותך, שקשורים בקדושה. מופיע בהרבה פעמים בקבלה, מופיע בכלל גם בחזל, שאליהו מתגלה ומגלה איזה סוד. בגילוי אליהו מופיע בתוך הספרי קבלה, בתוך הגילוי של הסוד. ואליהו קפדן, הוא מתגלה רק למי שבאמת מתאים מבחינה מוסרית להתגלות לו. ורב קוק מסביר את זה כמה פרקים, שמי שפתאום מרגיש שפתאום אין לו גילוי של אותה סודות ואותה זה שהגיע עד עכשיו, הוא הגיע והבין דברים, אז כנראה הוא צריך לתפוס את עצמו מבחינה מוסרית, כי אליהו קפדן הוא, ולכן הוא פרש ממך, ולכן אתה לא מצליח לגלות את מה שגילית עד עכשיו, אין לך את אותו... את אותו שפע של גילויים שהיה לך בדיוק. אז זה נקרא גילוי אליהו באורך שכל. אבל יש גם גילוי אליהו פנים בפנים, גם זה קיים. ומופיע, זה מופיע בתיקוני זוהר וכל מיני מקומות כאלה. יש כמה דרגות של גילויים. יש כאלה דרגות של גילויים שאתה מגלה את זה, פתאום אתה מבין משהו ואתה לא מבין איפה זה בא לך. זה סוג אחד של גילוי. ויש גילוי שאתה ממש נפגש פנים פנים, וזה נשמה קדושה ואומרת לך מה לעשות. מספרת לך סיפורים, ככה מתאר הארי, מתאר הרמח"ל בעצמו, רבני ונציה רבו איתו ודרשו ממנו לגנוס את הספרים שהוא כתב בצורה הזאת, וכולי. כן, שהוא היה כל פעם נופל, חולם ורואה במין חלום כזה, הוא רואה איזה מלאך שאומר לו מה. הוא הסביר שהדרגה של הארי שהוא לא היה צריך ליפול, הארי נפגש פנים פנים, אני בגלל שאני ברמה דרגה אחרת, אצלי אני רואה את זה מתוך חלום. ויש, והגרם מספר על גילוי אליהו באורך שכל, שפשוט זה מתגלה לך איזה רעיון שלא ידעת לפני כן, וככה הרב קוק מספרים עליו, הוא מספר ככה, מדבר עם הרב חרלאפ,
זה מושג גם, זה נקרא גילוי אליהו באור השכל, יש כל מיני דרגות של גילויים כאלה. עכשיו, הגילויים האלה, אומר הרב הנזיר, שבשביל להגיע לזה אתה צריך איזה חיים קדושים ורוממים, שקשורים באיזה מצב פיוטי, מוסרי ושכלי. שכלי זה בסדר, אז אתה צריך לעסוק בשכל, אבל גם פיוטי כאן זה דבר מאוד מיוחד, כי בסופו של דבר הקבלה מתעסקת עם דברים נורא עדינים, שלפעמים בצורה פרוזאית אי אפשר להסביר אותם. פרוזאית זה דיבור רגיל, כמו שאני מדבר איתכם עכשיו. אבל בפיוט, בשירה, אפשר להביע כל מיני רגשות עדינות, וכל מיני דברים שאי אפשר להביע אותם סתם בדיבור. אנשים יכולים לחוש את מה שאתה חש תוך כדי שירה. כמו שבמוזיקה אתה יכול להעביר דברים שאי אפשר להעביר בדיבורים רגילים. זה לא אותו דבר, זה לא אותו חוויית קשר ואותו שפה. אז בשביל להגיע, שתקבל את אותו גילוי, אתה צריך להכין לעצמך איזה כלי שאתה תבין על מה אתה מדבר. אז קודם כל לעצמך, כשאתה רוצה להבין משהו, אתה צריך איזה שפה, אתה, בשביל מושג. אז אם יש לך כל מיני דברים מדהימים שאי אפשר להביא אותם במושגים רגילים, אתה צריך להכין לעצמך את הכוח הפיוטי הזה, שלפחות לעצמך תוכל להגדיר את זה, ואולי אחר כך תוכל להגדיר את זה גם כלפי אחרים על ידי פיוט. כמו שהרב קוק, הרבה דברים בספר, בדברים שלו, הרב הנזיר מסביר את הלשון הספרותית הפיוטית של הרב קוק בספרים שלו, בתור משהו שצריך להביע איזה רזים עדינים שאי אפשר להביע אותם בצורה רגילה, פרוזאית, בסדר? אז זה בגדול. אז לכן, בשביל לחוש את אותו עניין, אתה צריך מצב פיוטי, מוסרי ושכלי, ואז אתה מגיע, זה בוקע פתאום המצב הזה שהוא לא מצב רגיל, כמו שכותב כאן בפירוש, שהוא שונה בעיקרו מהניסיון הרגיל, ואז אתה יכול פתאום להכיר איזה אור שמראה לך פרטים, אז האור הזה מתפרט כאן לאותם אמצעים, אם אנחנו מדברים כאן על אלכסנדרונים, שמדבר על מלאכים, בספרות הקבלה אחר כך זה מתובר גם כן מלאכים, אבל הרבה פחות, מדובר הרבה יותר על עולמות, ספירות, שמות וכו' וכו'. כן, כן, זה מה שהוא מסביר כאן, בשביל שאני אבין את החיים. אז אני צריך לפרט אותם ולהסביר אותם, זאת אומרת, החיות הזאת בשביל לתפוס אותה לא מספיק לי רק לשמוע אותה, אני גם צריך להגדיר לעצמי, כמו התווים של המוזיקה, לא מספיק לי רק לשמוע את המוזיקה עצמה, מי שבאמת יודע, מי ש... מה? כעצמות, כעצמות, עצמות. אלא זה בא מלמד אותך על משהו שלו. כן, זה פחות או יותר מה שהוא אומר כאן. אוקיי, אז עכשיו יש כאן כל מיני מונחים חדשים שלא התעסקנו בהם עכשיו וצריכים להתחיל לבנות אותם. אז קודם כל, עד עכשיו דיברנו על ראייה ושמיעה אצל רב הנזיר, נכון? מה פה מופיע? ריח. או, מופיע דבר חדש, ריח. נכון? יש גם מושג דעת, ריח של דעת אלוקות. ריח של דעת אלוקות. מי היה לו ריח של דעת אלוקות? כן, נכון. והריחו ויראת השם. בהמשך. אז מה זה דעת אלוקות? מה זה ריח דעת אלוקות? מה היחסים ביניהם? וכולי. כל הדברים האלה, יש כאן עוד מקורות נוספים שנראה מה הרב הנזיר מתכוון. כמו שדיברנו על האור זרוע הקדוש, דיברנו מה זה. דיברנו על הבוקע ועולה, והסברנו מה זה, אז בואו נראה לאט לאט את הדברים. בסדר? אז אור הזרים. אז קודם כל דיברנו על הריח הזה, אבל תשימו לב שבישעיהו י' א', שמדובר על אותו משיח, שהוא מריח ביראת השם, דרך אגב, מה זה יראת השם? אופה, הסתיר לי פה. ויריחו ביראת השם. אז הרב הנזיר מסביר בכמה מקומות שיראת השם זה השם של המקרא למוסר. יראת השם זה המוסר. מוסר זה יראת השם. מה? המוסר של המוסר, שר שווה יראת השם. זאת אומרת, בלשון המקרא, יראת השם שווה מוסר. זאת אומרת, יש איזה מצב נפשי מוסרי של האדם, המשיח יודע להריח לא את הצד החיצוני של האדם,
אלא את המוסר שלו, את הצד. טוב, אז יש גם איזה, יש מערכת שלמה, יש לו הסברים במוסר הקודש, על הרב קוק וכולי, מכירים כמה מקומות מה זה מוסר. אז זה יראת השם הזאת. אז, והריחו ביראת השם, לא למראה עיניו ישפוט ולא למשמע אוזניו יוכיח. אז זה לא קשור לעיניים וגם לא לאוזניים. זה לא ראייה ולא שמיעה, זה ריח של המוסר. מה זה בכלל? אז אנחנו רואים, דרך אגב אתם רואים כאן שהמושג דעת מופיע אפילו בישעיהו, אתם רואים פסוק ב', כן? ונחה עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. אז נחה עליו רוח דעת ויראת השם, ואז הוא מריח ביראת השם. וזה מה שמאפשר אותו לשפוט. זה ישעיהו. אז בואו נמשיך הלאה. טוב, אז ראינו כאן איזה חיות עולמי, חיות מיוחדת, איזה חיות קדושה ורוממה של עם עולה. אז החיות הזאת, אם אנחנו מדברים כאן, זה בשיעורים שהרב הנזיר נתן על הספר הקבלי, כלך פתחי חוכמה של הרמח"ל, הוא נתן גם שיעורים שם על זה, ואז הוא מסביר שכל אחד מהרכיבים הקבליים, יש ספירות, עולמות, פרצופים, מילוי אותיות, כל אחד קשור ביכולת אחרת של הכרה. אחד מהם זה בצד של המחשבה השכלי, הפרצופים זה בחטיבת ההכרה של הראייה, שאצל רב נזיר זה מאוד משמעותי, הבדל בין ההסתכלות לבין השמיעה, בין הראייה, והמילוי אותיות, שאתה מדבר על אותיות, זה בעצם ביטוי של מה שאתה שומע, כי אנחנו קוראים מכתיבה וכו' וכו'. אז שיש לך שם של הקדוש, של שם של קודש, שבו לוקחים כל אות ומפרקים אותה ובונים ממנה הרבה אותיות נוספות, מילוי אותיות, למשל, אם יש עם השם, שם הקודש שאנחנו מכירים, י' כ' ו' כ', שאנחנו מדברים עליו, אז כותבים י' ב-י' ו' ד', נכון? אז אפשר לפרק את השם לאותיות נוספות, זאת אומרת, כל אות אפשר לפרק איך כותבים אותה. ו', איך כותבים ו'? אז יש אפשרות לכתוב אותה ו', א', ו', אפשר סתם שני ו'ים, נכון? יש כמה אפשרויות. וגם עם ה', אז איך כותבים ה'? כותבים ה' יוד יוד, ה' א', אז כל אחד מהפירוק הזה אפשר לבנות את המערכת הזאת, וכל אחד בתורת הארי, לכל אחד מהאפשרויות האלה יש, זה נקרא שם קודש אחר. אף סגמה בן, טוב, לא משנה, זה, איך קוראים לזה, בספרות של תורת הארי. אז זה נקרא מילוי אותיות. עכשיו, הדברים האלה אפשר להקשיב להם, כי כל דבר שאתה כותב אפשר גם להקריא אותו. שהכהן הגדול קרא, ביום הכיפורים, בית המקדש, את השם המפורש, אז הוא ביטא את מה שכתוב בפנים. מה בדיוק הוא ביטא? מה הניקוד שהוא ביטא את השם של י' כ' ו'? והאם זה היה זה עצמו, או שזה היה מפורט יותר, או איזה ניקוד היה שם? אז אפשר להקשיב לשמות הקודש. זה סוג של שמיעה, שבא להביע משהו, איזה משהו עליון שנמצא מאחורי הקול הזה שאתה אומר, מאחורי הדיבור הזה. אז פרצופים, בתורת הארי יש שם פרצופים. הארי מסדר את הקבלה, מתאר את זה, את אותם חיות אלוקית, על ידי דמויות, דמות אדם. עד כדי כך שאפילו כל איבר בפרצוף מתואר שם, את הצורה שלו, את הצבע שלו, את השערות, איזה צבע שערות יש. בשפם, איפה יש בשפם שערות ואיפה אין? איפה בזקן יש שערות ואיפה אין? לכל זה מתאר את אותם חיים אלוקיים איך שהם מופיעים. אז ויש רק כמה סוגי פרצופים שביחד הם מראים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז זה פרצוף של עתיק יש לו שערות לבנות, ופרצוף של זער יש לו שערות שחורות, ופרצוף של נוק יש לה שערות אדומות. ג'ינג'ית. לא יודע, בקיצור, יש לך כאן מערכת של ממש תיאורים חזותיים של דברים אלוקיים, שדרכם אתה רואה, אתה מבין דברים עמוקים שעומדים מאחורי זה. אז זה בראייה,
אתה רואה בצורה מרחבית, אתה מדמיין לעצמך דברים. אבל יש לך עוד דבר, יש לך עולמות בחיות. מה זה חיות? זאת אומרת, החיים עצמם שלך, הם מעבירים לך משהו מהצד האלוקי. זה מזכיר מה שכתוב כאן, חיות. במציאות, בתחושה של החיים שלך, אתה קולט משהו שקשור אל האלוקות. אז זהו, הרגשות של האדם הם בעצם לא... אבל זה לא רק רגשות. רגשות זה בתחושת החיים. זאת אומרת, יש אדם למשל מגיע למצב שהוא מיואש לחלוטין, והוא מרגיש שאין לו טעם לחיות, ופתאום כולו מתמלא בחיים. אז התמלות הזאת זה בחיים, אתה תקרא לזה רגשות, הייאוש הגדול הזה, אתה תקרא לזה גם כן רגש, זו מילה קטנה מדי בשביל לתאר את התחושה הזאת הפנימית של האדם. אז בסדר, אז דיכאון, דיכאון זה רגש, דיכאון זה מצב שלם של הרבה רגשות. בסדר? וזה שאדם מלא מרץ וחיים, וחיות, גם זה מבנה שלם של הרבה רגשות. יש, אפשר למנות את זה, אפשר לבנות את זה בכל מיני גוונים ובכל מיני סוגים. אז כשאתה מדבר על העולמות בחיות, אדם חש את העולם הרוחני שבו הוא נמצא בחיים עצמם שלו. אני יודע, בסקאלה הזאת, בין הדיכאון המוחלט, שאדם רוצה לשים יד בגבי נפשו, עד למצב שאדם מלא מרץ, שמחה וכו' וכו'. כל הסקאלה הזאת מתארת לו את המצב של העולמות, זה בחיים שלך הפנימיים. אדם לפעמים מתמלא בחיים מזה שהוא עוסק בדברים מעשיים, יש אנשים כאלה שבלי שהם יעסוקו בדברים מעשיים הם לא יכולים להתמלא בחיים. הם מרגישים דיכאון מזה, כן? אז זה עולם העשייה. ואדם שמתמלא בחיים מזה שהוא עוסק בעניינים מופשטים, בכל מיני מחשבות של לוגיקה מופשטת וכל מיני דברים כאלה, זה עולם היצירה. הרב הנזיר מתאר את עלייה מעולם לעולם. ויש לך כאלה שעוסקים בעולם, שמה שמלא אותם בחיים זה רק הדבקות בקדוש ברוך הוא. אז זה כבר קשור לעולם הבריאה, או אפילו מעל. אז המצב... אנשים יכולים לעבור מעולם לעולם, להרגיש כמה דברים ביחד. בקיצור, זה דברים מורכבים. אז המושג עולמות בקבלה מתואר על ידי החיים הפנימיים של האדם. לא על ידי הסתכלות שכלית, שאדם מדמיין לעצמו דברים. לא על ידי הקשבה, שמדמיין לעצמו כל מיני מילים. ולא על ידי עניינים שכליים של יחסים וכל מיני דברים כאלה, אלא על ידי עצם המילוי של החיים שלו. גם זה איזה מין רדאר כזה שאתה קולט את העולם הרוחני שאתה נמצא בו. מה? נכון. עכשיו, שהרב הנזיר מדבר פה על חיות אישית קדושה ורוממה, אז הוא מתאר כאן איזה מצב כזה שקשור כאן בעולמות. וכתוב כאן חיות אישית קדושה ורומה מעלה לבחיר עם, לקדוש ישראל, אור עליון, וזה נמצא במעלה נפש ורוח האיש לעולמות עליונים. אז יש כאן קשר בין עולמות ובין חיות אישית מיוחדת. זה קשור לזה. כן, שאז הוא פתאום רואה איזה אור, שהוא לא יכול לראות לפני. בסדר? אז זה כאן הנושא הזה של החיות. ריח, נדבר עכשיו על ריח. אז ריח לא נמצא כאן. זו השאלה, נכון? אז מה זה ריח? אז בואו נראה מה זה ריח. טוב, קודם כל מה זה דעת? יש כאן ריח דעת אלוקים. אז בואו נראה דעת, נראה אם נספיק. נגמור את הדעת ואז נעבור לריח. אז דעת, אז הרב הנזיר מביא כאן במקום בחוברת שיצא בשם אור הרזים. האמת שהרב הנזיר רצה להוציא את זה בתור ספר שקוראים לו חיי שעה. בסופו של דבר יצא חלק קטן מזה בשם אור הרזים, הרב שר ישוב, קוראים זכרונו לברכה, זכרון צדיק לברכה, בנו של הרב הנזיר, הוציא את החוברת הזאת, קרא לזה אור הרזים. אז הדעת שהיא הכרה היא בחוש אחד מיוחד, שאינו ניתן לבינה
שהיא מבחינה, מבדילה או מפרדת בין העניינים והכוחות שלה. שני מוחים, לגבורות וחסדים, מה שאין כאן הדעת. ההכרה הקשורה לראות, לצפייה, למראה, שהיא אינה ראות לחוד, אלא חוש ההכרה שהוא חוש רוחני, לא שכלי, הנמשך מהחיות העליונה, הכתר. דווקא בקישור לעולם הפנים הנראים. כדעת ואהבת אדם את אשתו, שהיא דבקות בבשר, ובכל זאת לא לבשרה, אלא לנפש. ואדם ידע את חווה אשתו, אז יש קשר בין האדם לבין אשתו. אז הקשר הוא לכאורה קשר חיצוני? לא. אדם מתקשר באהבה למה שעומד מאחורי הגוף הזה שקוראים לו אשתו. הוא מחבק את אשתו, אבל בעצם הוא מחבק את הנפש שלה. כי זה מה שהוא מנסה לעשות. הוא מתחבר אל הנפש שלה. הוא מתחבר אל החיים שלה, הוא מנסה להתחבר. זאת אומרת, יש איזה מישהי שהוא מתייחס אליה, מישהי ספציפית, זה לא כל. זה עצם, זה משהו שאתה יכול להצביע עליו. אבל אתה רוצה להתחבר אל האלמנט הפנימי שלו, אל הנפש שלו. אתה לא רוצה להתחבר לצד החיצוני. זה נקרא דעת. לדעת משהו זה לתפוס את הדבר, אבל לא את הצד החיצוני שלו, שצד החיצוני מתבטא ביחסי גומלין בינו ובין דברים אחרים. זאת אומרת, שאנחנו מדברים על דברים, על חיצוניות של משהו, אנחנו מדברים על יחסי גומלין בין הדבר, בין עצם אחד לעצמים אחרים. בכלל, כל חיצוניות זה יחסי גומלין, ובכלל, כל המערכת הפיזיקלית מתעסקת עם יחסי גומלין. לא מדברת עם מה שיש בפנים. מתעסק אפילו עם, נניח, חלקי אטומים. אתה אומר שלאטום הזה יש מסה. מה אתה אומר, מה פירוש שאתה אומר שיש לו מסה? שהוא יימשך לדבר אחר שיש לו מסה. שאתה אומר שיש לו מטען חשמלי, מה אתה אומר? שהוא ידחם ממטען חשמלי זהה, וימשוך מטען חשמלי הפוך. או שיש לו מטען חשמלי ניטרלי, כוונה שהוא לא יושפע מטענים חשמליים אחרים. זאת אומרת, אתה מדבר תמיד על השפעת גומלין בין דברים. כל המערכת המדעית, של הטבע, כמו שאנשים עוזבים פה לאט לאט, או הרבה, או שאין אינטרנט. מה? כן. טוב, מה אני אעשה? אז, אתם יודעים מה? נעצור פה. חזור מהם שבוע הבא, נמשיך עם העסק. עוד לא הבנו אותה. בסדר? נעשה את זה בשיעור הבא, ניכנס לדעת, חושריח, רק כך נראה דברים מאוד מאוד מעניינים שקשורים בזה, ובכלל נסתכל על כל העסק הזה בצורה יותר כללית.